שלום, שלום, מרחבה ושבוע טוב. בסוף השבוע הידיעה הכלכלית עשתה הרבה מאוד כותרות, כאשר חברת דירוג האשראי הבינלאומית מודיס הודיעה על כך שתחזית דירוג האשראי של מדינת ישראל הורדה מחיובית ליציבה. כדי לדבר איתנו על הסיבות וההשפעה של ההחלטה הזאת, מצטרף אלינו עידו באום, פרשן משפטי בדמרקר וראש מכון ברנדייס במכללה למנהל. שלום, שלום לך. אז אני רוצה להקריא לך דברים שנכתבו בהודעה משותפת שהוציאו ראש הממשלה נתניהו ושר האוצר סמוטריץ'. החשש שמעלים האנליסטים של מודיס מהמחלוקת הציבורית והשפעתה על היציבות הפוליטית והכלכלית של ישראל הוא טבעי למי שאינו מכיר את חוסנה של החברה הישראלית. כמי שמאמינים בעוצמתה של החברה הישראלית, באחדותה וביכולתה לצלוח מחלוקות ומשברים, כפי שעשינו פעמים רבות בעבר, אנו משוכנעים שכך יהיה בעזרת השם גם הפעם. לא תהיה שום פגיעה בדמוקרטיה הישראלית ובכלכלה הישראלית. אנו נמשיך להוביל מדיניות כלכלית ביטחונית וחברתית אחראית ולעשות הכל למען כלכלה ישראלית יציבה, צומחת ומשגשגת. אנחנו בכלל יודעים לצאת מכל משבר, בוא נודע על האמת. אנחנו מאוחדים, זה ממש, אתה יודע, עידו, זה במפר בדרך, אנחנו מאוד יציבים, וזה הם שלא מבינים, ואנחנו סבבה, בגדול. צריך לומר שראש הממשלה וגם נשיא המדינה בילו שיחות ארוכות, לדעתי שיחות שאנחנו בתקשורת לא זוכים להן, בפייסטיים עם אנשי מודיס כדי לשכנע אותם לא לשנות בכלל את הדירוג של מדינת ישראל, כך שכל מילה שנכתבה בהחלטת הדירוג, הודעת הדירוג של חברת הדירוג מודיס שהתפרסמה בסוף השבוע, היא מילה שלוקחת בחשבון גם את כל הדברים, כולל את התגובה של ראש הממשלה ושר האוצר עכשיו, ונדמה לי שמה שאנחנו מבינים זה שאת האופטימיות הזאת שמשדרים ראש הממשלה נתניהו ושר האוצר, לא קנו בסוכנות הדירוג העולמית, בגלל שגם אם הם לא נגעו בדירוג האשראי של ישראל, הורדת תחזית הדירוג, גם זה אקט של דירוג, גם זה אקט של הערכה, וזה לא אקט חיובי, הורדת הדירוג מחיובי ליציב, המילה יציב, בדיוק, המילה יציב היא קצת מטעה פה, כי זה הטרמינולוגיה שסוכנות הדירוג משתמשת בה, ובכלל צריך לומר, סוכניות דירוג נוהגות להשתמש בכל מיני טרמינולוגיות כאלה, במונחים שנשמעים מה זה, טוב. מכבסת מילים? תנסה להסביר לי, כי כאילו יציב זה כאילו... אנחנו... יציב זה נשמע מילה טובה. כן, זה נשמע בסדר. אתה יודע, במזרח התיכון אנחנו משוועים ליציבות. יציב זה דווקא טוב. זה נכון, אבל במונחים של מודי, תראה, בכלל צריך לומר, סוכנויות דירוג הם גופים שהמדורג, במקרה הזה מדינת ישראל, היא זו שמשלמת להם. ולכן סוכנויות דירוג מוצאות דרכים ככה יפות לחבס גם את החדשות הלא כל כך טובות כשהן מוציאות אותם. ולכן אם קוראים את הטקסט, זה הרי לא רק ציון, זה גם טקסט של מודיס, האמת זה שלא נגעו לנו בדירוג האשראי וזה שזה ירד רק מחיובי ליציב, זה נראה די מזל, כי הטקסט של מודיס הוא טקסט לא חיובי, אומנם הוא אומר המון דברים חיוביים על ההישגים של מדינת ישראל, אבל מודיס מנתחים היטב ורואים שהם מבינים היטב מה קורה במדינה, והאמירה אנחנו יורדים מחיובי ליציב היא בעצם אמירה, תראו, אנחנו לא יודעים מה עומד לקרות במדינת ישראל. מדינת ישראל עומדת בפני, וזה, הם אומרים את זה בפסקה הראשונה שלהם, עומדת בפני מצב שאנחנו לא יכולים לחזות אותו. אם עד עכשיו חשבנו שמדינת ישראל הולכת באפיק חיובי, האלטרנטיבה זה כמובן שלילי, אנחנו לא יודעים, אנחנו פשוט לא יודעים. זהו, עידו, אני רוצה רגע שנייה, אתה יודע, הרי הטענה היא שזה כבר קרה ב-2020, אז בוא תעשה לנו רגע סדר. האם זה באמת קרה ב-2020 כבר בעבר שהורידו לנו את הדירוג, או שהדירוג עלה בחזרה מיציב, או תחזית הדירוג עלתה מיציב לחיובי, האם זה נכון או לא נכון, או ההפך. בוא נעשה סדר גם בזמן של מי זה היה, בעקבות מה זה היה, כי יש סביב זה היום... הרבה מאוד, בוא נגיד, דיסאינפורמציה, בלשון המעטה.
אני חושב שמה שקרה בשנת 2020 לא רלוונטי בכלל. אני גם מזכיר שאנחנו בשנת 2020, ערב קורונה, כל העולם נכנס לסחרור מאוד מאוד קשה. אף אחד לא היה ברור לו מה הולך לקרות. הכל היה, נקרא לזה, יציב במונחים של מודי. כלומר, אי אפשר היה לחזות מה קורה בשנת 2020 להרבה מאוד מדינות, והיה חשש שהרבה מאוד מדינות שנכנסו אז לסגר לא יצאו, או ייקח להם הרבה מאוד זמן לצאת. אין מה להשוות את שנת 2020 למצב הנוכחי שבו מודי'ס מסתכל על מדינת ישראל, מסתכל על מדינות אחרות בעולם. אנחנו מדברים על חברת דירוג שמדרגת הרבה מאוד מדינות כבר הרבה מאוד שנים, עם המון ניסיון של איך מדינות צריכות להתנהג, וההתייחסות הטקסטואלית של החברה הזאת, הטקסט של החברה הזאת מדבר בדיוק על המצב שבו נמצאת מדינת ישראל, ומזהים בדיוק את הבעיה. אני רוצה, את יודעת מה, אני לא יודע כמה הציבור מבין בדירוגי אשראי, אני רוצה לתת לך אנלוגיה מעולם אחר לגמרי. כל מי שיש לו ילד בבית ספר, יודע שפעם, פעמיים בשנה, הילד מקבל תעודה, תעודת אמצע ותעודת סוף, ובתעודה תמיד יש ציון שמבטא את מה שהילד עשה במבחנים, אבל יש גם הערכה. וזה בעצם מה שאנחנו מקבלים ממודי'ס. מודי'ס בעצם אומרת לנו, תשמעו, הילד קיבל 90 בכל הבחינות, אבל בהערכה, את יכולה, יש הערכה, הילד יכול להשתפר, ויש הערכה, תמשיך ככה, אתה בנתיב טוב. ובעצם מה שמודי'ס אומרת, תראו, המדינה מקבלת ציונים 90, אבל הילד אותו ילד, הכיתה אותה כיתה, תלמידים אותם תלמידים, המורה אותה מורה, ואנחנו רואים פה משהו לא טוב, ואנחנו חושבים שזה קורה בבית. אז מכתב, מה שקרה, מנהל שקורא, מכתב להורים. אני רוצה ברשותך רגע להתעכב על פסקה מסוימת, אני אקרא אותה באנגלית ממש בקצרה, פסקה מסוימת שבעצם מסבירה את הכל, כי במשך כל היום, אנחנו רק נגיד, ובמשך כל סוף השבוע, אמרו שכמובן האשמה בכלל של, או הירידה בדירוג מחיובי ליציב, שזה בכלל לא רלוונטי, זה בכלל באשמת המוחים, המחאה, בעצם הצבא, הסתדרות, הצבא וכולי, ושהכל חלחל למטה, וזה בעצם יצר את הלחץ בקרב מודי'ס. אבל אני רוצה לקרוא בעצם את אחת הפסקאות שמסבירה בעצם שזה לא קשור למחאה, או שזה כן קשור למחאה, שבעצם שומרת על מצבה היציב שהמדינה או שמה אור אדום. הפסקה אומרת ככה, "The change of outlook to stable from positive reflects a deterioration of Israel's governance as illustrated by the recent events around the government's proposal of overruling the country's judiciary. While mass protests have led the government to pause the legislation and seek dialogue with the opposition, the manner in which the government has attempted to implement a wide-ranging reform without seeking broad consensus points to a weakening of institutional strength and policy predictability. אז אנחנו רק נגיד שהמחאה בעצם, למי שלא, זה פסקה מאוד מאוד חשובה בעניין הזה, זאת אומרת בלהסביר שבעצם המחאה רק עזרה בלהבין מה הממשלה מתכננת לעשות, ובעצם שכל העניין הזה, בעצם המחאה גם הביאה לניסיון להגיע להידברות, כדי לעצור את ניסיון ההפיכה המשטרית שמתוכנן בישראל. זה דברים שהם מאוד מאוד ברורים, הם בטח לא מאשימים את בעצם ההפגנות, אלא להפך, הם אומרים שההפגנות הם אלה שעוזרים לשמר על את היציבות כרגע הכלכלית במדינה, וזה אומר שבעצם יש לנו דמוקרטיה עדיין פעילה, כי יש מחאות שבעצם עוזרות לשמר על הדמוקרטיה, או לשמור על מוסדותיה הדמוקרטיים של מדינת ישראל. בדיוק, הפסקה הזאת אומרת שיש בעיה במבנה המוסדי של מדינת ישראל, הם ממש מזהים את זה, ולכן התגובה שיצאה מראש הממשלה ושר האוצר היא מגוחכת. מודי'ס מזהים את זה שבמדינת ישראל אין כמעט בלמים על הממשלה ועל הקואליציה, למעט בית המשפט העליון, ובעצם הם אומרים, זאת מדינה שלמרות הפרמטרים החיוביים שלה, היכולת של הממשלה לקבל החלטות שיטלטלו את המשק מצד אחד לצד שני, היא מאוד מאוד גדולה, אין בעצם בקרות. ומה שקורה זה בדיוק הכיוון שאליו הלכה הממשלה. הממשלה הלכה לשינויים מאוד מאוד חדים, בלי, אמרת את זה, בלי הסכמה רחבה, ומה שהצליח לבלום את המהלך המטלטל הזה, זאת המחאה הציבורית שבעצם מקבלת צלש
ממודי'ס על זה שהיא מנעה את הטלטלות. עכשיו, מודי'ס זה בסך הכל חברה של דירוג אשראי, זאת אומרת, מי שמלווה כסף למדינת ישראל שואל את עצמו, האם האונייה הזאת הולכת בקו שבו היא תמשיך לשלם את החוב שלה, את הכסף שהלווינו לה, או שמשהו פה הולך להיטלטל. המדינות בעולם שמודי'ס מדרגת אותם, חלק מהם הפסיקו לשלם חובות, זה קורה למדינות, בגלל שהשלטון הפך להיות שלטון מאוד לא יציב, הדוגמה הכי מפורסמת של השנים האחרונים ב-2017, ונצואלה. אז זהו, מה שמדהים, שבטענות הנגד שנשמעות היום, זה בעצם הסאבטקסט נאמר, אם לא הייתם יוצאים לרחובות, כל זה לא היה קורה. ובעצם אם הייתם סותמים את הפה ומקבלים את מה שהנחתנו עליכם, אז זה לא היה קורה כאן שום דבר, אבל החלטתם שאתם רוצים לצאת לרחובות, והחלטתם שאתם רוצים למחות, אז אתם מביאים עלינו בעיות כלכליות. טוב, אנחנו רואים, אגב, זה התחיל, הרי לא מודי'ס, מודי'ס לא הראשונים שאומרים את זה, כשנכתב כאן המכתב הכלכלנים הראשון של למעלה מ-300 כלכלנים, אז גם יצאו נגד העניין הזה בטענה שמדובר בעמדות פוליטיות, בשעה שמה שמודי'ס אומר זה מה שכל כלכלן מבין, כשיש מדינה שמתגלות בה חולשות מאוד מאוד גדולות במבנה המוסדי של המדינה, שמאפשרות לגורם אוטוקרטי באופיו, להתחיל לקבל את ההחלטות, אז יש בעיה, אין בלמים. וכשאין בלמים, יכול להיות אגב, ולכן מודי'ס אומרים, מה שיש לנו זה unpredictability, חוסר צפיות, יכול להיות שיתקבלו החלטות נכונות, אבל יכול להיות שגם יתקבלו החלטות לא נכונות, ואין כאן גורם מאזן, אין כאן בלם במדינת ישראל, גילינו בעיה, הם אומרים, גילינו כאן חולשה, weakness, במבנה המוסדי של מדינת ישראל, שצריך לטפל בה, והטיפול כרגע, הוא בדיוק ההפך, כלומר, הוא להחליש את הבלמים במקום לחזק אותם. אנחנו אגב, כשמשווים את זה להונגריה ופולין, אנחנו רואים בדיוק את אותה בעיה, והתופעות שאנחנו רואים את זה, אנחנו במכון ברנדייס, שאני עומד ברשותו, יש צוות של חוקרים מפולין והונגריה שמסתכלים, כלכלנים שמסתכלים על הנתונים האלה, מה שאנחנו רואים זה החלשות גדולה של המטבע. אנחנו ראינו את זה בהונגריה, ראינו את זה בפולין, אנחנו רואים את זה בישראל, ההבדל העיקרי בין ישראל להונגריה ופולין, זה שאצלנו זה פשוט על ספידים. אז אנחנו רואים החלשות של המטבע, אנחנו רואים עלייה של האינפלציה שנבלמת בישראל, אבל המחיר שלה זה ריבית מאוד מאוד גבוהה, כלומר מה שאנחנו רואים זה שהפעולות של הממשלה משתרשרות אלינו. הן משתרשרות לכל מי שמשלם משכנתא. לא, זהו, אני חושבת שמה שאנשים לא מבינים בעיקר, זה שבגלל שאתה אומר שזה על ספידים, ככל שהדבר הזה יעבור, ובעצם אנשים יפסיקו להשקיע, או יפסיקו בעצם לעשות שיתופי פעולה כלכליים עם ישראל, או אפילו, אתה יודע, לייבא ולייצא, או לייבא אלינו דברים, או לייצא מאצלהם אלינו דברים, ברגע שהיא תהיה הפסקה של הדבר הזה, הרי באופן אוטומטי, זה ישפיע על יוקר המחיה, זאת אומרת, על הכיס של כל אחד ואחד מאיתנו, זאת אומרת, אם עכשיו אנחנו קונים פי 3 מאירופה או כל מקום אחר, אנחנו ככל הנראה נקנה בעוד חודש, חודשיים, שלושה, פי 4, פי 5 ופי 6. חד משמעית, ואני חושב שאנחנו כבר מגישים את זה. וחלק מהדברים, תראי, הממשלה הזאת הבטיחה בתחילת הדרך להילחם ביוקר המחיה. אני ראיתי רעיונות של שר האוצר בצלאל סמוטריץ' שמסביר שהוא יביא כאן תחרות ויביא כאן יבוא, אבל מה זה יעזור? אם יפתחו כאן רשת סופרמרקטים עם יבוא של מוצרים, כאשר השקל נחלש והמוצרים המיובאים יהיו יקרים יותר. בדיוק. אז איפה תהיה התחרות? זה כבר משתרשר לכיס של כל אחד ואחד מהציבור, ורואים את זה. אנשים מרגישים את זה בכיס שלהם. אתה יודע, בסופו של דבר, השאלה היא, האם הטענה של סמוטריץ' היום היא שבכלל במודי'ס לא מבינים במערכת המשפט, הם לא מבינים משפט, אבל הסיפור הוא הרי לא זה. בוא נודה על האמת, ככל שמנסים לשטח את השיח או למכור, סליחה שאני אומרת את זה בשפה העממית הזאת, אבל למכור לוקשים לציבור, שהכל בסדר, הם לא מבינים משפט, אנחנו מבינים, זה סתם, אתה יודע, הפרחות שווא, או סתם דאגות שווא של העולות או שמועות, אבל בסוף, עד כמה אתה חושב, בכלל גם מבחינה, אתה יודע, מדינית, עד כמה ממשלה יכולה לסחוב אם להגיד לציבור,
זה לא מבין. והחברת דירוג אשראי הזאת גם לא מבינה. והכלכלן הבכיר הזה גם לא מבין. וגם המדינה, הכתב הזה לא מבין. והפרשנים האלה בארצות הברית גם לא מבינים. והממשל בכלל של ארצות הברית הוא בכלל נגדנו. כאילו, עד כמה אפשר באמת למשוך את זה בחברה הישראלית שבוא נודע על האמת, הוכיחה שהיא לא פריירית בשום צורה שהיא. אני קטונתי מלהגיד עד כמה הציבור במדינת ישראל מוכן לסחוב את הדבר הזה. אני חושב שאם מסתכלים על מה שקורה כמעט כל מוצאי, לא, בכל מוצאי שבת, כבר 15 שבועות, אנחנו מבינים מה כוח הסיבולת של הציבור, וזה לא, זה לא השמאל, זה מספרים מאוד גדולים מהבייס של נתניהו ושל הליכוד, וכל הסקרים מראים את זה. השאלה היא כמה העולם יהיה מוכן לקבל את ההתנהלות של הממשלה הזאת. מודי'ס בעצם, איך אמרו, זה נשמע קצת סיסמה, אבל זה נכון, מודי'ס הרימה לנו דגל אזהרה, וכיוון שהדברים אצלנו קורים בצורה הרבה יותר מהירה והרבה יותר אגרסיבית מהאופן שבו זה קרה במדינות אחרות, שיש להם גם מעטפת הגנה, הונגריה ופולין נמצאות בתוך האיחוד האירופי, יש להם מעטפת שהגנה עליהם ושמנסה לשמר את האוטוקדיה, לנו אין את הדברים האלה. כן. אז למרות שגם המעטפת הזאת הולכת ומתפוררת כרגע. בדיוק, אז האופן שבו העולם יגיב לדברים האלה יהיה הרבה יותר מהיר. אנחנו רואים את זה, האופן שבו כספים יצאו מישראל, חברות נזהרות מלהגיע לכאן, עסקאות לא יקרו, אף אחד לא יניף איזה דגל ויגיד אני לא בא לישראל כי שלוש נקודות, וגם לא חשוב אם מינוי השופטים יהיה כזה או אחר, או אם שופט מזרחי או אשכנזי, כן. זה לא כל כך משנה. ברגע שהמערכת סומנה כמערכת מאוד מאוד בעייתית, יש מדינות אחרות שאפשר להשקיע בהן, יש אלטרנטיבות, ומדינת ישראל תשלם את המחיר, והאזרחים של מדינת ישראל הם אלה שישלמו את המחיר בכיס האישי שלהם. עידו, דוקטור באום, אני רוצה באמת לשאול אותך עכשיו, יש דברים חיוביים הרי בתוך כל הזה, מחירי הדירות ירדו. שאלה אם יש לנו כסף לקנות דירות. וכמובן כולם חוגגים את זה. וגם הממשלה כבר לקחה קרדיט גם על הדבר הזה, למרבה הצער. כנראה, תראי, נעשו פעולות, אגב, לדעתי התחילו בממשלות קודמות, עם כל מיני מיזמי דיור במחיר מוזר, אבל מה שאנחנו רואים עכשיו זה ההפך, מה שנקרא, זה חדשה לא טובה. למה מחירי הדירות יורדים? כי אנשים לא יכולים לשלם את המחירים של הדירות, ואין ברירה אלא להוריד את המחירים כדי להיפטר ממלאים קיימים. והסיבה היא העלאת הריבית המאוד מאוד גבוהה, כלומר המשכנתאות התייקרו מאוד, כל מי שמשלם משכנתה בישראל מרגיש את זה בכיס שלו כתוצאה מהעלאת הריבית. נגיד בנק ישראל אמר את זה בעצמו, הוא אמר אנחנו יודעים שזה כואב לאזרחים, אבל אנחנו נלחמים באינפלציה. אבל מאיפה הגיעה האינפלציה? מההתנהלות של הממשלה ומהחלשות השקל שמייקרת את המוצרים. הממשלה לא פעלה וגם לא התערבה בהרבה מאוד מחירים שהיא הבטיחה שהיא תוריד, בניגוד לדברים ששמעתי שנתניהו אמר, דיבר על הורדת מחירי החשמל, לא ירדו מחירי החשמל. התוצאה היא שהיכולת של בעיקר זוגות צעירים ומשפרי דיור לקנות דירות חדשות נפגעה. אין להם יכולת לשלם את המשכנתה, יוקר המחיה עולה, היכולת לקנות דירה נוספת או לשפר דירה או לשפר את הדיור נפגעה מאוד, וכתוצאה מזה יורדים מחירי הדיור, כי אין ברירה, כי צריך למכור את הדירות, כי הקבלנים נתקעו עם המלאים, ומה שכנראה יקרה זה שגם לא יתחילו לבנות דירות נוספות, כך שבטווח הארוך הירידה הזאת תוביל לעלייה, אבל זה כמובן תחזית, אי אפשר לדעת. אז זהו, זה לא רק, השאלה היא אם זה לא רק שזה יוביל לירידה, אלא גם שזה יציף את השוק בדירות נוספות, כי אנשים יחפשו למכור את הדירות שלהם, כי הם לא יכולים לשלם את המשכנתה, והשאלה אם יהיה מי שימכור את הדירות ויצטרכו למכור את זה במחירים זולים יותר ממה שנקנו. אז יש להניח שיהיו אנשים שהמשכנתה לוחצת עליהם, ואז לא תהיה להם ברירה אלא לנסות למכור את הדירה, גם במחיר זול, כדי לחתוך את ההפסדים, ואז אנחנו נראה עוד יותר דירות שמציפות את השוק. כך או כך, לפחות בשלב הזה,
החדשה של ירידת מחירי הדיור היא הישג, אבל היא לא הישג שמועיל לאנשים שבאמת צריכים לקנות דירה בישראל, כי אותם אנשים כנראה לא מסוגלים להשיג את הדירה הזאת. כן, כנראה גם לא נהיה מסוגלים להשיג את הדירה הזאת בעוד הרבה מאוד זמן. דוקטור עידו באום, תודה רבה לך. על כך שגם אתה אולי קצת אופטימי בדבר אחד, כי אני מחפשת את האופטימיות. תודה רבה רבה על הדברים האלה. תודה רבה לצופים ולשותפים של דמוקרטיבי. הערוץ הזה אפשרי רק בזכותכם ובזכותכם. אנחנו כאן ממשיכים לשמור על הדמוקרטיה, על שלטון החוק, ממשיכים עם המאבק בשחיתות ודואגים לשמוע מגוון של דעות. עד הפעם הבאה, סלמת.